דניאל, הפעם אני רוצה לדבר על משהו, ומאוד חשוב לי גם הדעה שלכם, ונשמח לתגובות, על כל הנושא של הקטגוריות. אנחנו תמיד מדברים שזה טלפון מקטגוריית הביניים, קטגוריית פרימיום. זה מה שאנחנו הולכים לדבר בסרטון הזה, מה אלה הקטגוריות ולמה יש שם בלגן אטומי. דניאל שולדנפריי, אני רון פארמן, דור ג'ירפה, בסרטון הזה זה מה שאנחנו הולכים לדבר. השנייה לפני שנתחיל, אני מזכיר לכולם, תעקבו אחרינו ברשתות החברתיות, תעשו לייק, תלחצו על פעמונים, תעשו סאב לכל הערוצים, אנחנו מאוד נשמח. בסרטון הזה למעשה באנו לדבר על נושא של הקטגוריות. אז הקטגוריות הדי מובנות זה קטגוריות הכניסה לשוק, הרמה הנמוכה, אני לא אוהב לקרוא לו, אבל ככה, והרמת הפרימיום. שם אין לנו בעיות, שם הדברים די ברורים, נכון? כן. אנחנו די מסכימים שיש מכשירים בקטגוריה שמאוד מתאימים לה. הבעיה מתחילה היום במה שנקרא קטגוריות הביניים, והוויכוח שלנו התחיל בגלל ה-LG Velvet. אין ה-LG Velvet, כן. כי אני טענתי שה-LG Velvet שייך לקטגוריות הביניים, ודניאל כאן המציא קטגוריה חדשה שהוא קורא לה פרימיום ביניים. שאני בכלל אמרתי תקרא לה ביניים פרימיום, אבל לא משנה. וכאן הוויכוח שלנו, יש בכלל קטגוריית ביניים, מה לעשות איתה? אז זהו, אז הטענה שלי היא מאוד פשוטה. כמו שאתה אמרת בהתחלה, ברור לנו שהמכשירי ה-low-end או המכשירי כניסה, איך שאתם רוצים לקרוא לזה, זה מכשירים של עד, אם אנחנו מסתכלים על מחירים, עד בערך 1,000 שקל, רובם. רגע, אני שנייה עוצר אותך, כי לא, אתה חותך את הקטגוריות לפי המחיר או לפי המאפיינים הטכניים? ופה אני אסבך אותך, תענה לי ואני אסבך אותך הלאה. לפי המחיר או קטגוריה, המאפיינים הטכניים? אני חושב שאני אישית יאפיין בעיקר במחיר, כי אין מה לעשות. זה מכשירים עד 1,000 שקל, זה מכשירים זולים, זה מכשיר כניסה, ומעל זה לא, אבל יש לי תחושה... זאת אומרת, המחיר קובע? ואם היבואן תוקע פה מחיר על מכשיר שעולה $300, פה בארץ אתה מחיר אותו ב-1,800 שקל, אז הוא שייך לביניים, כי פה בארץ אתה כל עוד מחיר? לא. זה הוויכוח שלנו היה. זה לא, לא רק על המחיר. ואני אחזיר אותך לוולווט. כן. הוולווט בא לדוגמה, עושה לנו בלגנים, כי המעבד שלו הוא לא מסרדת הסנאפ דרגון 7, 700 ומשהו, שזה מעבד הביניים, לא יעזור, אין פה ויכוחים. LG באו והתחכמו ושמו את 845 של סנאפ דרגון, שהוא היה הפרימיום מלפני שנתיים. נכון. איפה הוא ממוקם? הוא נחשב ביניים בעיניך? בעיניי כן, אני כבר עונה. כן, הוא ביניים. אז זהו, אז פה באמת, כמו שאתה אמרת, אני המצאתי קטגוריה חדשה, קטגוריית הפרימיום ביניים, עם פרימיום לפני הביניים. ולמה אתה שם שם מכשירים? אני אגיד לך למה. מכשירי ביניים, כמו שאתה אמרת, קודם כל הם מתאפיינים בדרך כלל במעבדים מסדרה 7, למרות שלא המעבד הוא מה שגורם לי להגיד את מה שאני אומר. ובדרך כלל רמת גימור, המכשירים נחמדים, אני אקח למשל את ה-OnePlus Nord, אז תשמע, הוא אחלה, הוא מרגיש טוב ביד, הוא סבבה וזה, אבל הוא לא מרגיש כמו מכשיר פרימיום. פרימיום, המילה עצמה, זו תחושה, זה לא רק קטגוריה, זה רק, אתה לא מחליט שמשהו פרימיום, כי אמרו לך שהוא פרימיום, אתה מרגיש שהוא פרימיום. וה-LG Velvet, דוגמה מציינת למכשיר שמרגיש לי פרימיום, אני אתן לך מהכיוון השני לחלוטין. אני יכול להתווכח איתך, זה אבל בסדר. אתה מתווכח איתי, אתה לא רק יכול, אבל... אני אביא לך מכשיר אחר לחלוטין, שאני גם קורא לו פרימיום ביניים, זה הפוקו, הפוקו F2 פרו. זה מכשיר, אבל הוא בא מכיוון אחר. ב-LG אני קורא לו פרימיום ביניים, כי הביצועים שלו הם איפשהו באמת בין מכשיר ביניים למכשיר פרימיום, אבל הם לא שמכשיר פרימיום, אבל רמת הגימור שלו, התחושה שלו ביד, העובדה שיש לו טעינה אלחוטית, ויש לו הגנה מפני מים ואבק, זה דברים שאנחנו מגיבים לו מכשירי פרימיום, ובגלל זה המצאתי את הקטגוריה, לא אכלתי לקדלק אותו כמכשיר ביניים. זה אומר היום שאתה אומר, אין דבר כזה מכשיר ביניים, את קטגוריות הביניים אני רוצה לחלק לשניים, כדי שיהיה. בדיוק. כי יש מכשירים... ביניים ופרימיום ביניים. נכון. ומעל זה כמובן יש את הפרימיום שהם העיקרים. ואם דיברתי על הפוקו, אז הפוקו עושה בדיוק את ההפוך. הוא לא מרגיש מכשיר פרימיום ביד.
הוא מכשיר טוב, הוא מרגיש טוב ביד, הוא נחמד וזה, אבל הוא קצת כבד, הוא קצת מרגיש שם. אבל יש לו נתונים. אבל הנתונים שלו הם של מכשירי פרימיום, אז אתה לא יכול לקרוא לו פרימיום, אבל אתה בטח לא יכול לקרוא לו ביניים. אז גם הוא נכנס לקטגוריה הזאת של הפרימיום ביניים, אז יש כזאת קטגוריה. ואם לא, הנה פתחנו אותה, ואיך קראנו לה? את קטגוריה דניאל. נכון. זה אומר שבאתר, בסקירות שלנו, אנחנו נתחיל יותר ויותר לראות את הקטגוריה הזאת, כי החלטנו לסווג את זה כקטגוריה לכל דבר ועניין. ואנחנו מאוד נשמח בתגובות של הסרטון שתגיבו לנו, תגידו לנו מה אתם חושבים, כאילו, מה בעיניכם גורם למכשיר להיות מכשיר ביניים, מכשיר, כל פעם אני, זה ביניים פרימיום, זה לא פרימיום ביניים, אבל לא משנה, מכשיר פרימיום ביניים, אנחנו נשמח לשמוע את הדעה. אתה יכול לעשות כזה פוסט כזה, אם אתם חושבים ככה, תעשו סמיילי. נעשה סקר, נעשה סקר מה אתם מעדיפים, פרימיום ביניים או ביניים פרימיום. אבל זאת קטגוריה שכנראה אנחנו הולכים לראות יותר ויותר מכשירים. ובואו נציין שיש לנו עוד מכשיר כזה, שממש בקרוב תהיה לכם סקירה גם עליו. תן רמז על השם. שהוא נכנס לקטגוריה של הפרימיום ביניים, וזה X50 החדש של רילמי. X50 Pro, 5G, נכון. של רילמי, ששוב, לא מרגיש ביד פרימיום לכל דבר, אבל יש לו נתונים. כן. הפתיחת קורסה תהיה פה איפשהו, אנחנו עושים לכם קישורים בסרטון, תוכלו לראות, אני חושב די מיצינו, אז ברוכה הבאה קטגוריית הפרימיום ביניים. הוא היה דניאל שולדנפריי, אני הייתי רון פיירמן, מאתר ג'ירפה עד לסקירה הבאה, אני מקווה שלא בלבלנו אתכם יותר מדי, כי אנחנו, את האמת, בלבלים, אין מה לעשות, זה מבלבל. עד לסקירה הבאה, תהנו.